מה שאנחנו מדברים עליו באמת חשוב. התייחסנו לנושא בספר שלנו, אין מזל לישראל, שמלמד שעם ישראל הוא לא תחת מזלות, לא תחת הטבע, אלא השגחה ישירה. איזה השגחה? זה התורה. התורה אומרת לנו בדיוק למה באות כללות, למה 98 כללות בכתבו שקראנו אותם ממש לפני השואה בגרמניה. והתורה אומרת, אם לא תשמרו את חוקותיי, תמאסו בהם, יבואו כללות, תבוא שואה. זו התורה. רבנים אמרו בשואה, ההתבוללות, הרפורמים, אלו יגרמו שואה, צחקו עליהם, להגו עליהם, והשואה הבאה. כן, מה שאנחנו עושים, נראה לנו שמשום מה בהסברה חסר, חסר מאוד. מה התורה אומרת שיש חילול שבת בישראל? בעולם, חילול שבת של יהודים, זה מביא את המלך. כך היה במדבר. במדבר אומרת התורה, ביבוא המלך להילחם עם ישראל. מתי? אחרי שהיה חילול שבת, הלכו ללקט ביום השבת. כן, היום נוסעים ביום השבת. אז הלכו ללקט מן, האוכל ביום השבת. וזה הביך, אז אנחנו אומרים, זה הסמיכות בתורה של מלחמת המלך. וככה גם כתוב, צניות, טהרה, קדושה, שפוגעים בה, בעמלק, אשר ככה בדרך, קרי, קריאות באמונה, וזה יש לנו היום יותר ויותר לצערנו. ככה שהטבלה הזאת נראה לנו מאוד משמעותית, וגם תלמד אותנו על כך. אם כן, מה אנחנו רואים פה? אחרי זה נראה את זה ביותר בהירות. בכל זאת מופיע הפגישה הכי טובה בתורה של חילול שבת, זה ממש חילול מלא עם יוד, חילול שבת בישראל, לא יומה. הפגישה הכי טובה, חילול שבת בישראל, נו, מה יהיה לנו? עזר ברכה, מי יבוא? המלך, לא יומה. מי זה השר של המלך? סמאל, ידוע, קשור לשמאל. סמאל, אומרים חז"ל, זה כוח רוחני של השטן שרוצה לשמות עיני כל בשבת, לראות שאין השגחה. חילול שבת זה הוכחה חיבורה. שבת זה יסוד האמונה, ובא סמאל, השמאל, גם השמאל מופיע פה דרך אגב, ומארגן נסיעות בשבת, חילולי שבת עם החולדאים והאחרים, ומי יודע אם זה לא מרמז על מה שכתוב פה. לא יאומן, חילול שבת באמת, גם ארץ דרך אגב. איראן מופיע פה, כן, איראן, צבא, ומאוד מעניין, פעם אחת מופיע פה מלחמה, כלומר, עוד אחרי עוד מלחמה, יהיה טרור, טרור מופיע. וכן, זה הסכנות הגדולות ביותר לישראל, הנה, החדשות ישמעו כל פעם. הנה עזה מופיע פה, זה היעד של איראן, הג'יהאד, החמאס, גם מופיע כל אלה, כמובן הידיים של איראן, טילים, ערב שבת היה, כן, מעניין, ערב שבת היה טילים, מה היה בשבת אחרי זה? חילולי שבת. ומה עוד? מוצאים פה מאוד מעניין, ערב כמובן, זה אומות ערב, זה הסונים של ישראל, ומעניין שעזה דרך אגב, המקום עזה מופיע פה, ואלה סוני ישראל של הפתח, והחמאס כמובן, כן, החמאס, כל אלה, שוכחים את זה, כן, רק שבת צריך לקנות, לפתוח מרכולים, שבת, אבל כדאי לדעת שזה מה שהתורה אומרת, בגלל חילול שבת, ישראל בא המלך, המלך זה עם שרוצה ללוק את דמו של כלב, זה המלך, זה הגרמנים היו שהביאו את השואה, וזה איראן שכל הזמן מאיימת ועושה הכל עם הטילים המדויקים להביא שואה לישראל.
וישראל דואגים בשבת לטייל, כן, בלי כסף, כדי לטייל לא עולה כסף. בכל זאת, טבלה מעניינת, אקטואלית, משמעותית ביותר, ומלמדת לנו שזו הסברה אמיתית, מה שאתה, אבל משום מה, משום מה, מפחדים, וכן נגיד, היי, בסומסמים, מה זה, זה דברים כאלה, לא מתגבלים בשכל, בהיגיון, אבל הסברה האמיתית היא רק שמלמדים מה שהתורה אומרת. והתורה אומר שיש חילול שבת בישראל, יש שמלך בישראל. הטרור גם בפנים וגם בחוץ. כן, איראן מחכה כמובן. אבל לזכור שזה השמאל שקשורים לסמאל, שרוצה לסמות כל בעולם. זו המלחמה היום. המלחמה היום היא מלחמה רוחנית. זה אמרנו, זה חנוכה. חנוכה זה חינוך לגאולה האחרונה, כך אומר בני ססחר. כמו שחנוכה מסמלת מאבק בתוך ארץ ישראל, מלחמה גשמית ורוחנית. גשמית כמובן, מלחמה עם יוון, אבל רוחנית, הלניסטים, שאהבו את הפילוסופיה, והרבה מהם, לצערנו, התייבנו בדיוק כמו שהיום, מלחמה גשמית עם הטרור, עם איראן, כן. ויחד עם זה, מלחמה רוחנית, כנגד השבת, כנגד הקדושה, כנגד הטהרה. אז צריך לזכור שיש המלך שמחלק, מחכה. המלך שמחלק גם זה השואה בגמריה. אם כן ייתן השם וסוף סוף נדע איך להביא את האמת, התורה, והתורה שהיא הבלופרינט, התוכנה של הבריאה, זה יסוד גדול בקבלה, מה שקודבר מביא לדעי, רבינו בחי, מביאים את היסוד הזה, וכמובן שזה הכל על פי הקבלה, שהכל בתורה, התורה הייתה התוכנה של הבריאה, על פי הנבואה, ולכן מה שאנחנו רואים פה, מה שהקדוש ברוך הוא תכנן, הקדוש ברוך הוא תכנן, שאם יהיה חילול שבת בישראל, יהיה לנו טרור, יהיה לנו את המלך, את פתח, כן, גם, והבעיות מעזה, כן, שאמרנו כבר שעזה, פנימיות מילוי עזה זה סמאל, ודרך אגב, גם פה השנה מביאה, להגידו שהשנה הזאת, ה-HFNP, שנה משמעותית, כן, ואמרנו הרבה פעמים, וכתוב בספרים, שתקופה שראויה לגאולה ולמשיח, זה ה-HFNP, אם לא זוכים בה, אז היא נהפכת לשואה, לצרות, יסוד גדול שמובא לנושא גם לגבי השנה של גאולה לישראל. מובא בספר תולדות יעקב יוסף, כי תישא את ראש. תולדות יעקב זה התלמיד של בעל שם טוב, או הרעיונות של בעל שם טוב. תישא את ראש, אומר תו שיניים, אל תו שין, א', תהיה פקידה גאולה לישראל. נו, מה קרה? זה בדיוק השנה של השואה, 1400. ממש השנה המחדש הייתה 1940, כן? והייתה נשיאת ראש, המדרש אומר, לשאת את ראש זה או כמו שעשו לשר המשקים, נשאו את ראש, הרימו את הראש, היו לדרגה גבוהה, או לשאת את ראש של שר ערפים שחתכו לו את הראש, גם לקחו לו את הראש, כן? אבל שעפו אותו. אומרים חזל את הדבר עם ישראל. אם יזכו, יהיה לצאת את ראש. אם לא, יעפו את ראש. זה השעה. בדיוק ההסבר. שהייתה התבוללות, הרפורמים פגעו בתורה. התבוללות, וצערנו, זה מה שהיה. אז זה בתשעה. יש להתפלל שלא יהיה אותו דבר בזמננו.